כאן בסוכת האבלים הזו, באמת האנשים, המשפחה, המכרים, המנחמים, המנוחמים, ברשות הרבנים, כל אחד לפי מעלתו ודרגתו, אני באמת, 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 לא כל יום אנחנו מצלמים בתוך סוכת אבלים, לא כל יום גם אני מסכים לצלם בתוך סוכת אבלים, קשה לדרוש בתוך סוכת אבלים, זה לא קל לעמוד מול אבלים, כל אחד והכאב שלו, והצער שלו, והאבדה שלו. הגמרא בבבא מציע, אומרת הגמרא, כל אבדה אפשר להשיב אותה, כל אבדה ניתנת להשבה, רק אבדה אחת אי אפשר להשיב אותה, זה אדם שאיבד בן אדם. אדם שאיבד משהו, בשר ודם, אי אפשר להשיב אותו. אני לא באתי הרבה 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 לדבר, באמת שאני אשתדל לעשות את זה קצר, קולע, אני מקווה שבאמת באמת הדברים פה ייכנסו ללב של כולנו, במיוחד בדור כזה מזוהם, בדור כזה של איבדנו מוסר, דרך ארץ, ערכים וכבוד האדם שכבר כמעט ולא נשאר. אני רוצה להגיד מדרש אחד קטן שאיתו אני הולך כל החיים שלי. אני אלך איתו כל ימי חיי. אני רוצה שתשמעו אותו גם אתם. המדרש מספר על רבה שהיה בחור צעיר, עוד לא בר מצוות. עוד לא בר מצווה, זה בגיל 12 אצל הבחור. ומספר את מספר המדרש שהיה לומד בתלמוד תורה. היה הולך לתלמוד תורה, מה שהיום לצערי לא כל כך רוצים שנלמד תורה או נקיים תורה. עדיף להיות, השם ירחם. אומר רבי, בתלמוד תורה למדנו שמה בחברותה, למדנו שמה אצל המורי שלנו, למדנו שמה קהלת זין. מה לומדים בחורים בני 12 בתלמוד תורה, שאותו אחד שאוכל כלבים, חולדה, לא רוצה שנלמד, הם לומדים קהלת זין א'. מה כתוב בקהלת זין א'? כתוב, טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. בקהלת רבה ומדרש קהלת, יש המון פירושים על זה. אני לא רוצה להאריך לכם פה, כי זה לא העניין של המדרש, אבל רק שתדעו מה לומד ילד בתלמוד תורה, בבית ספר. הרי הוא נקרא בית ספר כי פותחים ספר ולומדים, השאלה מאיזה ספר לומדים ועל מי לומדים. ושם אומר רבי, למדנו מדרש קהלת, קהלת רבה, ומה זה טוב שם משמן טוב? אומר המדרש, טוב שם משמן טוב, הכוונה עדיף שתהיה אני, אבל עם שם טוב בחיים, מאשר שתהיה עשיר עם שם רע. כי בסופו של דבר עשירות נגמרת. אם קוראים לך שלדון, אדלסון, או לא משנה מה, בסוף אתה נשאר שלד. לא משנה מה השם שלך, אפילו גיטין נונבה, ואומרת הגמרא, שלושה עשירים היו בירושלים. נקדימון, בן גוריון, כלבה, סבו, הציצית הכסת. בסוף נשארו בלי כלום. אתה יודע מה זה השירות שלהם הייתה, אומרת הגמרא? 21 שנה במצור הכילו את כל ירושלים. פה ביבי נותן פעימה 500 שקל, כולם מבסוטים, ביבי מלך. 21 שנה, מיליונים האכיל, יום, יום, כל יום, 21 שנה. רק שלושה אנשים. אז עדיף שיהיה, אומר המדרש, טוב שם משמן טוב. למה? בסוף שתיפול מהשירות ותרשע, אף אחד לא יעזור לך. אבל אם אתה עני עם שם טוב, כולם יעזרו לך. אומר המדרש, מה עוד הכתיב שם, טוב שם משמן טוב, יום המוות מיום היוולדו? בסופו של דבר עדיף הסוף ולא ההתחלה. ריש לקיש ידוע איך התחיל. י' ד' חגיגה, היה אלישע בן אבויה, הוא התחיל טוב, הוא סיים רע. אצלנו אומרים בחוץ, כסף סופרים במדרגות. השאלה זה איך סיימתי, לא איך באתי. ילד בגיל 12 לומד שטוב שם משמן טוב ויום המוות מיום היוולדו. למה? כי אדם נולד, אומרת הגמרא, אדם נולד שידיו סגורות, פניו מתוחות וקולו בחייה. וביום אותו, אומרת הגמרא, ידיו פתוחות, קולו דממה ופניו רכות. הוא כבר לא מתוח, הוא כבר לא בא לפה, והוא הרי שהוא פתחו לו את הידיים שהוא היה קטן, ראו שהוא בא בלי כלום, וגם הוא הלך מכאן בלי כלום. אדם עובר פה בעולם הזה ניסיונות, בגלל זה הוא בא צורח איך שהוא נולד. אם הוא לא צורח, נותן לו מכה בטוסיק שיצרח. למה? כי באת לפה לעבור ניסיונות, מתח. לא באת לפה, זה לא דיסנילנד. ושאתה נפטר, עברת את הניסיונות, אתה כבר רגוע, אין צרחות, אין מתח, אין מתיח, אין, נגמר.
אומר רבי, זה למדנו ביום הראשון של הישיבה. ביום השני למדנו קהלת זין בית. ושם כתוב פה, טוב בו אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו. בשפה שלנו, מה לומד ילד בתלמוד תורה? טוב לבוא לסוכת אבלים, פה בירושלים 34 בת ים, טוב לבוא להשכרה של חודש, שנה, שנתיים, טוב לבוא למקום של אבלות וצער, מבית חפלות, ממסיבות בריכות ומסיבת חפלה, ודרינקים, ולעוף באוויר, ובר מצווה, ואפילו חתונה. טוב בוא אל בית האבל מאל בית משתה. המדרש אומר שם דבר מדהים, אני מאמין שאתם מכירים את זה במציאות, אתם גם תאהבו את זה כמוני. המדרש אומר, למה עדיף לבוא לפה? להלכה גם. למה עדיף לבוא לפה מאשר לשם? כי שם, בבית משתה אדם בן 60, חושב שהחיים שלו רק התחילו. פה, בן אדם בן 20, מבין שלחיים יש סוף. פה, שאדם בא לפה, הוא מבין שכולם בסוף יגיעו ליום הזה, שיפטרו. שם הוא חושב שהחיים לא נגמרים אף פעם. פה, שאני בא עם אשתי, היא יוצאת לעזרת נשים, אני עזרת נפרדים. יוצאים מכאן, חוזרים ביחד. אבל נפרדנו שנכנסנו. בבית חפלה, נכנסים ביחד, רוקדים ביחד, יוצאים לחוד. פה, שאני ואתה, חס ושלום, באים מסוכסכים. אז פה עושים שלום, נפתח הלב. שם באים עם שלום, יוצאים אויבים. שותים, סת לחרפה, הסתכלת על מי אמרת, אמרת, נגמר הסיפור. חברים נהיים אויבים שם, פה אויבים נהיים חברים. פה אומרת הגמרא, נפתח הלב למה שבאמת חשוב בחיים, ושם נאטם הלב ודוארים אחרי חיים רקניים. יצאו מהמדרש, מהבית מדרש, ורבי מספר, יצאתי מבית המדרש, ואמר לי חברי לתלמודי, אם לא חברותא מיתותא, אמר לי רבנו, נאה דורש, נאה מקיים. אמר לו, ומה דרשנו ולא קיימנו? אמר לו, טוב בוא אל בית האבל מאל בית משתה, בוא נלך נחם אבלים. אמר לו, איפה? אמר לו, ירושלים 34 בת ים. אמר לו, בוא. מספר רבי דבר שכל אחד פה יודע, אפילו אלה ש... עדיין ככה, לא... אומר רבי, בכניסתי לבית האבל ראו עיניי ולא זר, שמעו אוזניי ולא אחר, ראיתי אנשים יושבים על הקרקע והבנתי שהם נקראים אבלים. אמר, שני סימנים היו על האבל. הייתה חולצתו קרועה וישיבתו הייתה ארצה. שולחן ארוך, מרן הבית יוסף אומר, למה אדם יושב על הרצפה? כי הבדל בין חי למת, החי מעליה, המת מתחתה. ושאבל יש שבע סוגי אבלים, אבל בינו, בין על אביו, החלך וכו' וכו' וכו'. כשאדם קובר את מתו, אחד מהקרובים שלו, הוא קבר אותה מתחת לקרקע. עכשיו הוא צריך לשבת הכי קרוב לאדם שהוא נפטר, זאת אומרת, הכי קרוב זה על הקרקע, אז זה סימן לאבלות. ככה אנחנו גם מתאבלים על חורבן בית מקדש, בתשעה באב. אומר, והסימן השני לאבלות, זה כמו האיש שיושב כאן שאני מזהה שהוא הבן של המנוח, חולצתו קרועה, לצערי היום קונים קרועים, אני בדור שלי קרועים זרקנו, היום הם קונים קרועים, כאילו היום שלם לא לובשים, היום רק קרוע לובשים. אבל קרוע זה סימן ללא שלם, לקרוע, נלקח ממני משהו, משהו נאבד ממני, קרוע זה סימן לחוסר, נלקח ממני משהו, נקרע ממני משהו, אני כבר לא שלם. לכן הדור הזה כולו מבולבל, הבגדים קרועים, אנשים קרועים, המוחות קרועים, הנפש קרועה, ממש ככה לצערי. אומר, והסתכלתי והתיישבתי בין המנחמים שדרכם של, דרך הישיבה שלהם הייתה על הקרקע, על דרך ארץ, כמו שאתם יושבים, בדרך נוחות. אומר, והדרשן שם, מי שדיבר שם, היה אדם שדיבר דברי תורה. לא ראיתי אף סוכת אבלים שיבוא ינחם אותם או ידבר. רון חולדאי למשל, או לא יהיה רון קובי, או עוד איזה רון, עם מחשימם. אף אחד שם לא ידבר על כמו ליברמן, אף אחד לא יגיד בסוכת אבלים, רבותיי, יש מצווה להניע אוטו בשבת, ללוי נשמת. זה לא תשמעו בסוכת אבלים, למה? כי אין אדם לוקח איתו לעולם הבא, לא כסף, לא זהב, לא פנינים, גם לא חיוך, אלא לוקח איתו תורה, מצוות ומעשים טובים. במקום הזה, תשימו לב, לצערי, לא מדברים על שום דבר מלבד תורה, מצוות ומעשים טובים, כי בואו בינינו, לא משנה מי היה האבא שלך. בוא נגיד
אבא היה באמת איש מיוחד, שמעתי עליו ככה מהנכד. אבל בוא נניח שהיה נפטר אדם בשם פלוני, יוסי, מישהו. ואותו יוסי נפטר בגיל 49. והוא היה איש מאוד אוהב ספינות וקרוזים ונשים, חולה, ממש חולה. והוא היה מאמר ומכוניות ומטוסים, וכל החיים שלו היה עוסק רק במעשים רעים, אנטי מצוות, מלבד פעמים בודדים. תארו לכם שאני, אתם יודעים, המספיד, אומרת הגמרא, המספיד אסור בשקר והמוספד אסור בשקר, שתיהם יהיו אסורים. אם אני אמרתי עליך ביום שאתה נפטר, אחרי 120, אם אמרתי עליך שקר, אני אענש ואתה תענש. למה? שיקרתי עליך, כי שם למה להגידו, תראה מה חושבים עליך ואיזה תמה היית. ואני שמשקר עליך, אני בעצם זה שמחטיא אותך ועוד ממשיך את האבונות שלך. אבל תארו לכם שאני בא להספיד אדם בשם יוסי, שהיה ממש אוהב את החיים. ואני אגיד, רבותיי, צריך להגיד את האמת, מי היה יוסי? יוסי היה חולה נשים. יוסי היה אחד שלא רואה בעיניים. 3 פעמים בשנה, קרוזים, אלכוהול, סמים, שטבח שמו, יוסי. תראה לך, אבא של יוסי, הבן של יוסי שם, מה עושים לי? מרביצים לי, זורקים עליי אבנים. ואני הייתי אומר, רואה בטח, אל תיכסו, יוסי היה מחליף נשים כמו גרביים. אחלה, גבר היה יוסי. אלו, פוני, מה שטבח שמו לעד, היה עושה השתלות בטורקיה. יוסי היה מיוחד, יוסי. והייתי ממשיך ומספר כמה בתים היו ליוסי ונכסים, וכמה יוסי היה אחלה גבר ומטוסים ופרארי ולבורגיני וכמה חרטה וכמה שחטה, הכל. הייתי מקבל, אבל לא שיקרתי. אומרים רבותינו, למה, איך אני יכול להוכיח לך שאתה לוקח רק תורה מצוות ומעשים טובים? שהרי מה כולם ירצו לשמוע לי? או יודעים שהוא היה חי ככה, בזה אף אחד לא מתבייש. שעכשיו אני מספר את זה אחרי שהוא נפטר, כולם מתביישים, אבל כשהוא היה עושה את זה, אף אחד לא התבייש, אז מה עכשיו מתביישים? מה אתם רוצים? הבן שלי, אם כבר אתה מדבר, הוא לפני שנה הכניס ספר תורה, ולפני שנתיים היה מאכיל משפחה בבת ים, אתה יודע מה, זה הבן שלי, תספר את זה. למה אתה רוצה שנספר את זה? כי אתה יודע שמה שאיל אותו עכשיו שהוא נפטר, זה רק תורה מצוות ומעשים טובים, וזה ההוכחה. רבותיי, לצערי אנחנו לא כועסים על אדם שחוטא בזמן שהוא חי. אנחנו רק נזכרים להתבייש בחייו בזמן שהוא נפטר. אבל לכאן, מכאן ההוכחה, אומרת הגמרא, אין אדם לוקח איתו שום דבר, אלא תורה מצוות ומעשים טובים, שאם יזכירו אבונותיו, יתביישו בהם לצמיתות חייו. צמיתות חייו, הכוונה, גם סיים את הכדור הזה, זה רק מעבר למקום הבא. בזמן שסיים אותו דרשן, השתבח הבורא, אומר רבי במדרש, כשהוא סיים את המדרש, את הדרשה שלו, הוא אמר חלק בפרקי אבות שיש לו 6 פעמים. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, קדיש התגדל והתקדש שמי רבה. הוא אומר, מן השמיים תנוחמו, אמרנו ויצאנו. עד לפה גם אני ואתה יודעים שזה ככה נהוג, אנחנו גם רואים את זה. רבותיי, אני רוצה לסכם ולסיים לכם משהו. הם יצאו מבית המדרש, מבית האבל, הם יצאו מבית האבלים. אמר לו חברו, רבי, הידוע לך שמצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה, נכון אחי? אמר לו, אתם יודעים, יש לי בחור שאני מאוד אוהב, ירון אילן, אני קורא לו הרב של הזמרים. אנחנו חברים מאוד טובים. וירון פעם שאל אותי ככה, אמר לי, איך אפשר להוכיח את זה שזה ככה, באמת, מצווה גוררת מצווה? אז אני אמרתי לו, ירון, העוף שלי, בוא נתך דוגמה, אני ואתה זוג חילונים, נוסעים לרשבי, זו מצווה להשתתך על צדיקים, מצווה. אחרי שאני ואתה משתתחים על קברי צדיקים, נכון שיש שם קופת צדקה, נעשה שם צדקה? אמר לי, נכון. אמרתי לו, תראו, מצווה ועוד מצווה. ויבוא שם איזה אחד שצריך אוכל לשבת, נעשה איתו חסד, עוד מצווה, עוד מצווה. ואחרי זה עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, ונקבל איזה ברכה וזה, ונלך לאכול פיצה. ובתור חילונים שאוכלים פיצה מתחת לרשבי, לא נעשה נטילת ידיים, עוד מצווה. אנחנו לא עושים, שם נעשה. אחרי שסיימנו, ברכת המזון, לא נעשה, לא נעים, רשבי, נעשה, נכון? תראה, מצווה, גררה מצווה. אמר לי, בעבירה, איך גוררת? אמרתי לו, תשמע, לנסוע לאלת בתור ילד בן 17-20, זה לא מצווה גדולה. לרדת לאלת, זה כבר לא סתם אומרים לרדת, כי לשון את הירידה, אתה כבר יורד לשם. זה לא מצווה, אתה לא הולך לגור, אתה טייל, זה לא מצווה. לשתות בילוגה בבית מלון עם כל החבר'ה, זה לא עוד איזה מצווה גדולה. ואחרי זה להשתקר ולהתמסטל, זה גם לא מצווה גדולה, כאילו זה עוד עבירה ועבירה. ואז לרדת לבריכה לערומים וערומות, שטויות ושטויים, זה לא עוד מצווה. ואז תבין כמה עבירות מירידה לאילת עם שתייה וחברים וחבר'ה ובילוגה וחרטות,
בסוף 30 בחורים עומדים בתור לאנוס ילדה בת 16 שיקורה. אמרתי לו, וכל זה התחיל ממה? מעבירה קטנה שנכנסת למקום שאסור להיכנס. בא לדיסקוטק בן אדם, זו עבירה. מה יש שם חוץ מסטלנים, סמים, אלכוהול, והשם ירחם? איך תצא משם? למקום שבאת, איך שבאת, לאן שבאת, משם תצא. אם באתי לבית כנסת או לכאן, אני אצא מפה עם איזה דבר תורה. אם אני בא לדיסקוטק, אני אצא משם, או גרוש פעם שלישית עורבית, או אני יודע, עם איזה הטרדה ש... עבירה, גוררת עבירה. אמר לו, מה אתה רוצה להגיד רבי? אמר לו, ירושלים 34 זה כאן, יש עוד שתי רחובות מכאן, יש עוד סוכת אבלים, בוא נלך. אמר לו, בוא. תקשיבו, בזה אני מסכם לכם את המדרש, והלוואי שנלמד מזה לקח לכל החיים. לצערי, הדור הזה שלנו, הצעירים, צריכים את זה מאוד. המבוגרים יסכימו איתי, הצעירים אולי יתעוררו. אומר רבי, נכנסתי לסוכת האבלים השנייה, שתי רחובות, חצי מייל. אומר, ושם ראו עיניי. אבלים על הרצפה, חולצתם קרועה. מנחמים על כיסא כדרך ארץ, דרשן דיבר דברי תורה ולא כפירה. בסוף דרשתו אמר רבי חנניה בן הקשיא, קדיש, קמו האבלים וקראו התגדל והתקדש שמר רבה. ואמרנו מן השמיים תנוחמו ויצאנו. אומר רב, זה מתי הייתי? בן 12. אומר, ימי שנותינו בהם 70 שנה. אומר, וזה אתה חוזר אני מבית העולם הבא. מה זה בית העולם הבא? בארמית, אלמין, בית אלמין, אלמין זה עולם הבא. חוזר אני מבית העלמין לאחר 70 שנות חיים, ומסקנה אחת השגתי ולקחתי בסוף שנות חיי. אומר, עכשיו אני מבית העלמין בגיל 82, ויש לי מסקנה שאני רוצה שתדעו אותה. אחרי 70 שנות חיים, מסקנה אחת יש לי משתי סוכות אבלים, שאותם ליוויתי 70 שנות חיי. אומר, ואני אספר לכם שהבדל בסוכות האבלים לא מציתי. אמנם הפרצופים היו שונים, אמנם הדעות היו שונות, הצבעים, העדות היה שונה, אבל הכל היה אותו דבר. חולצה קרועה, יושבים על הרצפה, דרשן דברי תורה, קדישים, לא היה הבדל בין שני סוכות האבלים. כלום לא הבדלים, לא היה שום דבר, הכל היה בול אותו דבר. אומר, אבל הבדל אחד קטן מצאתי. וההבדל הזה, הבדל קטן גדול הוא. אומר, סוכת האבלים הראשונה שנכנסתי, זה היה בן שקבר את אבא שלו. ביום הראשון הוא בכה. ביום השני הוא פחות בכה. ביום השלישי הוא כבר כמעט ולא בכה. ביום הרביעי הוא כבר היה דחקות בסוכה. ביום החמישי כבר, צחוקים. ביום השישי חיכה לקום בשביעי. הוא בשביעי שקם שאל אותי, רבי, מתי הם מתגלחים? מתי גוזזים? מתי הם מסתפרים? גרד. אמרתי לו, ב-30. אומר, הוא ב-30 שאל אותי, רבי, מתי השנה? הבנתי שהשנה זה, הראשונה זה פטירה, קבורה, איך זה הולך? אמרתי לו, למה כל כך חשוב לך היום הזה? אמר, רבי, יודע מה זה לא לחיות שנה שלמה, יום אחד זה... רבי, מה עם המנגלים? מה עם הדיסקוי? בא, לצאת, רבי, אני... תן לחזור לחיים, כל יום זה חשוב, רבי. אומר, ולאחר שנה, לאחר ההזכרה, עברו עוד שנים, בודדות, וכבר כמעט ולא היו מניינים, כמעט כבר לא הזכירו את אבא. וכך עברו 70 שנות חיים, והילד חי לאושר ואושר. אומר, זה היה סוכת אבלים ראשונה שהייתי בה. אבל בסוכת האבלים השנייה זה היה אותו דבר. אבל שם הסיפור היה אחר. שם זה היה אבא שקבר בן. שם היה בכי ביום הראשון. בכי ביום השני. בכי ביום השלישי. ברביעי, בחמישי, בשישי. בשבעה, בשלושים, בשנה. בשנתיים, בעשר. אומר רבי, ב-20, ב-30, 70 שנה עברו. והנה זה אתה, אני חוזר מבית האבלים, מבית העלמין. זה אתה, אני חוזר מבית העלמין. וברצוני לבשר לכם שעד יומו האחרון של האבא שקבר בנו, לא הפסיק דמעתו מענו. הוא לא הפסיק לבכות על בנו שקבר לפני 70 שנה. אומר, ומכאן למדתי מוסר גדול לכל חיי, שאהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אבא מוכן למות למען הבן שלו, ולצערי הם הילדים הורגים את ההורים שלהם. אבא היה מוכן למות למען הילדים שלו, והיום לא יודעים מה זה כבוד להורים. פעם זה, מה זה פעם? אני לא רוצה לצייר אתכם יותר יתר על המידה.
אני הולך להלוויות של הורים קוברים ילדים. אני נמצא שם לצערי, לצער העם הזה. כמעט כל שבוע אני שומע אמא זועקת. בורא עולם תוציא את הילד, תוציא את הילדה מהקבר, תכניס אותי לשם. אני שומע את זה שהורים צועקים, תוציא אותו, תכניס אותי. הורים מוכנים למות למען הילד. ולצערי הילדים של היום מורגים את ההורים. משפילים את ההורים, לא מכבדים את ההורים. מבזים את ההורים. אני אין לי בעיה שהיה פה יושב הרב או עוד כמה רבנים או כל רבני הארץ ולעולם, אני לא אשתבח שמולד, אני מכבד את כולם, אבל לדעותיי אף אחד לא ישנה, זה לא דעתי, זה דעת תורתי. ואם מישהו יש בעיה מה שעכשיו הולך להגיד, זו בעיה שלו. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. אם יש פה אחד שלעתיד לבוא יוולד לו ילד, והוא יושיב את אבא שלו בצד כדי שהרב שלו יושב סנדק מנובל אותו ילד. אם נולד לך בן, ובסנדק, בישיבה של הסנדק יישב הרב שלך ואבא שלך יבכה, הבן שלך יבכה כל החיים כמו אבא שלך. אף רב בעולם לא ייתן לך את הלב כמו אבא שלך, לא יזיע, לא יקיז דם, לא יעבוד שש משמרות, לא ייתן לך את החיים, לא יחיה, לא ימות למענך. בטח לא הרב שלך. תנסה את הרב שלך שצריך 100,000 שקל. המנוי שעליו חייקתם בשיחה הבאה יהיה לא זמין כעת. אבל אבא שלך ימכור בית ואיבר בשבילך. ואנחנו מבטרים על אבא בשביל איזה רב. כבודי לרבני ישראל גדול מאוד. רק להמחיש לכם מה זה אבא בעיני התורה, מה שאותה אנחנו לא מלמדים את הילדים לצערי. כי אנחנו מעדיפים ללמוד בבתי ספר. שהספר שם מלמדים מי זה בן גוריון והרצל. ולא מי זה רבי עקיבא ורבי טרפון. כשאתה מלמד מי זה הרצל אתה מבין שהוא היה הולך עם גויות. תבין למה הבן שלך הולך עם גויות כמוהו. ובן גוריון היה שונא יהדות, אז תבין למה הוא שונא יהדות כמו מישהו למד בבית ספר. אבל רבי טרפון, בשבילו אמא שלו הייתה אלוהים שלו. הוא היה שם את הגב שלו שהיא תדרך כדי ש... אין מדרגה. מה, היה מיליארדר. אתה לא יכול לבנות מדרגה? לא, לא, אני רוצה שאמא תדרך על הגב שלי. זה הזכות שלי. זה הברכה שלי. זה לא מלמדים בבית ספר ממלכתי. זה מלמדים בבתי ספר. עם מסורת, עם יהדות, עם דת, עם ערך. מה זה אבא? לא, הרב שלי קדוש. מה אתה אומר? במה הוא קדוש? אתה מה? לא, הוא רואה דברים, הוא רואה שקלים הכלב, הוא לא רואה כלום. בוא נראה אותך שאתה צריך אותו, יראה אותך. הוא לא יספור אותך. יש אחד שימות למענך, אבא שלך. ולצערי שמנו אותו אחרון, בוכה. אני אומר לכם, סגולה לילד מסכן שיבכה כל החיים, שאבא שלך יבכה בסנדקות שלו. שום רב לא משתווה לאבא שלי, בטח לא רבני הדור, שמשחקים אותה אנשי אמת ומלאים בשקר מרמה וזימה מטורפת. לא מתביישים, יוצאים לי מהשיעורים, עוד יש להם תלונות. הנה אני אומר לכם פה כבר עם ועדה בת ים. אין יותר חשובה מאמא, שכחו מזה. אני פוגש זוגות, הוא בוגד בה, היא בוגד בה, הוא הרביץ לה, הרביצה לו, הוא תובע אותה, היא תובעת אותו, מסיתים את הילדים, תקשיבו טוב! טוב, טוב, תקשיבו לי. יש אחד בעולם, אתה מכוער, תגיד את היפה. אם אתה נכה, היא תטפל בך, גם אם אתה לא יכול לתפקד. ואם אתה נרקומן, תגיד לך, אתה מוצלח. ואם אתה חיור, תגיד לך, אתה חתיך. ואם אתה לא משנה מה אתה, היא תגיד לך, חיים שלי, זאת אמא שלך. ואותה השארנו אחרונה. אל תמחרו את הזוג הזה בשביל אף אחד. בשביל לא רבנית ולא רב ולא חבר ולא ידיד ולא ידידה. אף אחד. כבודה של האישה הוא כבוד... ברומה הכי גבוה, אבל תזכור, אמא זו אמא. אמא לא טובעת, אמא לא בוגדת, אמא לא עוזבת, אמא לא מסיתה כנגד, אמא שומרת, אמא אוהבת, אמא נאמנה. אמא יש רק אחת. אם נשכח את זה אחרי השיעור, מי זה אבא ואמא? שכחנו בעצם מי אנחנו. כל התורה הזו לא תהיה שווה שום דבר. כי כל התורה זה אבא ואמא. שלושה שותפים לאדם, לא כתוב משה רבנו ולא בבא סאלי. אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. זה השלושה השותפים. עם זה תצאו מכאן. רק עם זה תצאו מכאן. אני לא אעריך לכם, יש לי עוד הרבה לדבר על אבא ואמא. במיוחד על אבא ואמא כמו שלי יש. אני רק רוצה להגיד לכם, שאם יש זוג בעולם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו יותר מכולם, זה אבא ואמא. הם כתובים באבן שלו. יש אבן ראשונה זה ביני לבינו, אבן שנייה זה בינינו. אבא ואמא כתובים אצלו באבן שלו, באבן הראשונה. אל תשכחו את זה אף פעם, שלא יסיתו ויבלבלו אתכם. והרב ההוא והוא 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 שום רב, אבא שלי לפני כולם. אני לא מצייר את אבא שלי. אני לא מצייר את אמא שלי. אני אתן לאבא ואמא שלי את החיים שלי. כי בזכותם אני הגעתי לאן שאני הגעתי עד הלום.
ואם נשכח מזה, שכחנו את היהדות ואת התורה שלנו. קל קדוש, אם מישהו נפגע ממה שאמרתי, אני מקווה שהוא נפגע בול ממה שאמרתי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכותו. הגדיל תורה ויאדיר קדיש.